גדלתי בכפר הנוער, שהיה לי חלום שאני אגדל, אני אעשה משהו משמעותי, שאני אוכל לתרום למען הילדים שאין להם מקום. אנחנו עובדים בעמותת מעלי בכפר ילדים נווה גלים, 13 שנים, מגדלים, מחנכים, 13 ילדים יחד עם הילדים הביולוגיים שלנו. הדינמיקה בתוך המשפחה היא מאוד מעניינת, יש התקשרות אחד בשני, הגדול דואג לקטן, סדר יום קבוע, יש תורנויות, מי עושה מה, מי עורק שולחן, זה משפחה מורכבת שיודעת אבל איך להתנהל. כשהגענו לעבודה הזאת, הילדים שלנו היו צעירים מאוד, הבן הבכור היה בן 6 כשהתחלנו את העבודה, והשנה לפני חודשיים הוא התגייס. כשנסענו ללשכת גיוס, נסענו כל המשפחה. זה נורא מרגש כמשפחה, באמת לראות כמה אכפת להם, כמה הם קשורים אחד לשני, כמה הם מחוברים. אנחנו מאוד מאוד ממליצים, אנשים שרוצים לתרום או לתת ולקבל חזרה, אנחנו ממליצים לבוא אלינו, לעמותה שלנו, לעבוד יחד איתנו.